חוויה, זה היה מטורף. אני כעיקרון באתי בלי רקע בכלל. בלי ידע במחשבים לפני. את הקורס נתן לי הרבה כלים, כל אחד לא עוזב אותך עד שאתה לא מקבל תשובה חד משמעית. הוא לימד אותנו דברים מעבר למה שצריך. סיימתי את הקורס בממוצע 100. מאוד נהניתי מהמקצוע. יש פה מורים נהדרים, יש פה מכללה נהדרת. אני נורא מאושר פה בלימודים כי זה נותן לי אופק. קורס מאוד מעמיק, עם end-zone, עם הרבה עבודה. חדרים, CTFים, גם הגנה, גם התקפה. למדתי איך תוקפים עובדים, איך האקרים עובדים. התאהבתי בזה ובגלל זה אני כאן. ואני גם רואה שאני מאוד מוכן לשוק. אתה יוצא משם עם הרגשה שאתה מבין הכל ומבין איך לעשות הכל.